טוב, שלום לכל כיתה י', לכל שכבה י'. אנחנו לומדים היום על מלכים א', פרק י"ז. בעצם זה הופעה של אליהו הנביא, אליהו הנביא המפורסם, מופיע לראשונה בספר מלכים, פרק י"ז. הרקע הוא שאחאב, מלך ישראל, הוא מלך שלא נוהג בצורה טובה כלפי הקדוש ברוך הוא. הוא מעודד עבודה זרה, עבודת הבעל, שזה אל מאוד מאוד משמעותי בארץ כנען, אל שחי בין היתר גם על הורדת הגשמים, כמובן לפי שיטתם, אנחנו לא מאמינים בזה. והוא גם התחתן עם אישה בשם איזבל, שהיא אישה צידונית, כלומר מהממלכה הצפונית ששכנה לארץ ישראל, והיא גם מעודדת את העניין של עבודת הבעל וגם רודפת את הנביאים. ברקע הזה, בעצם על הרקע שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו בקריאת שמע שאנחנו אומרים פעמיים ביום, ב"והיה עם שמוע", שאם לא נשמע בקול השם ונעבוד עבודה זרה, אז הוא לא יוריד גשם. על הרקע הזה מופיע אליהו, כפי שאני מיד משתף אתכם אה, פה. ברקע הזה מופיע אליהו וגוזר גזרה. כמובן שהגזרה הזאת היא על פי השם, אבל יש מצב שאליהו לקח לעצמו קצת חופש לעשות מה שנראה לו. והשם הסכים איתו. אליהו פונה לאחאב, שהוא שוב מלך ישראל. תזכרו, כרגע הממלכה מפוצלת לממלכת יהודה וממלכת ישראל, ואילו אליהו, בעצם אחאב הוא המלך של ממלכת ישראל, ואליהו פונה אליו כי הוא נביא מממלכת ישראל. הוא פונה אליו ואומר לו ככה: ויאמר אליהו תשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי אדוני אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר, כי אם לפי דברי. כלומר, מהי הגזרה? הגזרה היא שלא ירד גשם ואפילו טל לא ירד. עד שאליהו לא יגיד שירד. מה ההיגיון שלה? כי שוב, העם ועובד עבודה זרה, בהנהגה של המלך שהוא מוביל לזה, ולכן לא מגיע שירד גשם. מיד השם מצווה את אליהו, אחרי שהוא אמר את זה, ללכת להסתתר. למה אליהו צריך להסתתר? ויאמר השם, כן, זה מסתיר לי פה, שנייה. לך מזה ופנית לך קדמה. קדמה זה למזרח. ונסתרת בנחל כרית אשר על פני הירדן. לך לנחל, מין שובל כזה שיוצא מנחל הירדן, ותתחבא שם. למה הוא צריך להתחבא? כי כמו שאמרתי, אליהו באותה תקופה, איזבל, סליחה, באותה תקופה היא השולטת, והיא רודפת את הנביאים. לכן, בטח שנביא כמו אליהו, שגזר גזר על אי הורדת הגשמים, בוודאי שהוא צריך להתחבא מפני איזבל. והיה מהנחל תשתה, ואת העורבים ציוויתי לכלכלך שם. כלומר, אתה תשתה שמים, והעורבים ייתנו לך אוכל. יש פה כבר רמז לאליהו, שייתכן שמה שהוא עשה פה עם הגזרה על הגשם, למרות שהשם מסכים איתו, כמובן, כי השם מסכים עם הנביאים, זה לא היה לגמרי על דעתו של השם. עובדה שהשם בעצמו לא גזר את זה, עד שאליהו לא גזר את זה. ואז הוא בעצם רומז לו שהעורבים, שזאת חיה קצת אכזרית, לפחות בתורה ובמסורות של העמים, שזה חיה שהיא אוכלת נבלות, והיא לפעמים גם נפטרת מחלק מהגוזלים שלה, יש לה אופי אכזרי כזה, והיא זאת שמאכילה אותו, גם בבשר ביום ובשר בלילה, שזה האוכל של אנשים מאוד מאוד עשירים, בטח בתקופה ההיא. כלומר, אליהו קצת עושים לו מצפון כזה, השם עושה לו מצפון, אתה כל היום תאכל ותשתה בכיף שלך, והעם בינתיים סובל. וכנראה שאליהו לא נרמז, ואז השם אומר, ויהי מקץ ימים ויבש הנחל. הנחל מתייבש, שזה רומז לאליהו להתקדם, כי לא היה גשם בארץ, כלומר הגשם נגמר. אז אפילו הנחל שנובע מהירדן מתייבש, עד כדי כך. כן, אמרנו, מדוע אליהו שלח את אליהו להסתתר? כיוון שהוא פוחד מאיזבל. עכשיו, אליהו מצווה ללכת לצרפת אשר את צידון. צרפת זה לא צרפת, הארץ צרפת שאנחנו מכירים באירופה, אלא באזור, שוב, הממלכה הצפונית,
שנקראת צידון, ללכת לכיוון ההוא, והוא מצווה ששם אישה אלמנה תכלכל אותו. שימו לב, מה זה תכלכל אותו? כלומר תיתן לו אוכל. גם פה יש רמז לאליהו שאישה, שהיא בעצם אלמנה, שהיא הכי מסכנה בחברה, שאין לה אוכל כי אין לה בעל שידאג לה, היא צריכה לתת לו אוכל. ויבוא אל פתח העיר, והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים. ויקרא אליה, ויאמר קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה. כלומר, תביא לי קצת מים, והיא באמת מביאה לו מים. אמ, אוקיי. ותלך לקחת ויקרא אליה. כלומר, הוא מביא לו את המים, ואז הוא אומר לה, תביא לי גם לחם, לקחי נא לי פת לחם בידך. כלומר, תביא לי גם לחם. ותאמר חי אדוני, נשבעת בשם השם, אלוהיך, אם יש לי מעוג, כלומר, יש לי בקושי עוגיה קטנה, אפילו את זה אין לי. כי אם מלוא כף קמח בכד, ומעט שמן בצפחת, כלומר, יש לי מעט קמח בכד, ממש שנשאר לי כף אחת של קמח, וטיפה שמן, והנה אני מקוששת שניים עצים, כלומר אני אוספת לי שני עצים, כורתת לי שני עצים קטנים, ובאתי ועשיתיהו לי ולבני ואכלנו ומתנו, כלומר אנחנו עומדים למות כבר, יש לי טיפה שמן, טיפה קמח, אני מכינה מזה לחם הכי קטן שיש, אני אוכלת ואני לא אשרוד את היום, כי זהו, אנחנו כבר מתים מרעב. זה המצב. אליהו אומר לה, אל תפחדי, אל תראי. בואי אסיק את דבריך, חסין לי משם עוגה קטנה בראשונה, והוצאת לי, או לך ולבנך תעשי באחרונה. כלומר, קודם כל את תאכלי, סליחה, קודם כל אני אוכל, ולאחר מכן, את והבן שלך. כלומר, הוא מנסה אותה פה בניסיון, הוא אומר לה, אני יודע שבקושי יש לך משהו, אבל את קודם תביאי לי לאכול, ואז את תאכלי, ואני מבטיח לך, כי כה אמר השם אלוהי ישראל, כד הקמח לא תכלה, וצפחת השם לא תחסר עד יום תת השם גשם על פני האדמה. כלומר, אני מבטיח לך שהגשם לא יפסיק, לא, סליחה, עד שלא יהיה גשם, הקמח הזה מהכד לא יפסיק לצאת. למרות שיש שם רק כמות של כד, של כף, זה יצא בלי סוף. וגם השמן הזה שיש בצלחת לא יפסיק, עד שיבוא גשם. כלומר, יעשה נס שלא יחסר לך שום דבר בגלל שאת אכלת את הנביא לפני שאכלת בעצמך. ובאמת זה קרה. היא עושה כמו שאליהו, היא עומדת בניסיון, ותלך ותעשה כדבר אליהו ותאכל היא והוא, ובית הימים, כד הקמח לא קלטה, וצפחת השמן לא חסר, כדבר השם אשר דיבר ביד אליהו. אז הנה לכאורה הכל בסדר, כולם מתים מרעב, אבל אליהו והאלמנה אוכלים, הכל בסדר. אבל זה לא, פתאום לא הכל בסדר. ואחר הדברים האלה, חלה בין האישה בעלת הבית. הבן שלה חולה, והיא חוליו חזק מאוד עד אשר לא נותרה בו נשמה. הבן של אותה אלמנה נהיה חולה, הוא מת, כאילו, לא נותרה בו נשמה, כלומר הוא מת. האלמנה מאשימה את אליהו, ותאמר אל אליהו, מה לי ולך איש האלוהים? באת אליי להזכיר את עווני, להמית את בני? אתה מזכיר את עווני, אתה גורם לבן שלי למות, למה היא מאשימה אותו? מה הקשר? יש פה שתי אפשרויות להסביר. אפשרות אחת, אני עוסק בשאלה עכשיו, למה היא מאשימה את אליהו? היא אומרת לו, אתה הזכרת את עווני, אתה אשם במוות שלי. יש פה שני הסברים. הסבר אחד, האישה הזאת עכשיו חיה בנס, כלומר בזכות הנס של אליהו, ש... שהם אוכלים את הקמח הזה שלא נגמר, מכינים ממנו כמה עוגות שהם רוצים, כמה לחם שהם רוצים, והשמן שלא נגמר. בן אדם שעושים לו נס, אז יותר בודקים אותו בשמיים. בן אדם שחי לפי דרך הטבע, אז כאילו לא צריך השגחה מיוחדת כדי לחיות, אז מניחים לו. אבל בן אדם שעושים בשבילו כל יום נס כדי שיחיה, כמו האלמנה הזאת, אז זה מזכיר את עוונו. אולי היא לא זכאית לנס הזה, אולי לא מגיע לה. ולכן, זה הסיבה שמזכירים פה את עוונה. הסבר שני, אליהו הוא איש מאוד מאוד צדיק. אם אני בן אדם שחי את החיים הרגילים שלי, אז הכל בסדר, אבל אם פתאום בא לידי מישהו צדיק, אז פתאום אני נראה לו טוב. יש איזושהי השוואה ביני לבינו, ולכן היא חושבת שבגלל שאליהו נמצא בקרבתה, זה מזכיר את עוונה, את החטא שלה. אליהו לא מתרגש, הוא מבקש את הבן, תני לי את בנך, ויקחהו מחיקה, ויעלהו אל העלייה אשר הוא יושב שם, וישכיבהו על מיטתו. העלייה הכוונה הקומה השנייה שיש לבית,
הוא משכיב אותו על המיטה שלו עצמו. כנראה הוא גר עם האלמנה הזאת בעלייה, ואז הוא מתפלל על שם, ויקרא אל אדוני, ויאמר אדוני אלוהי, גם על האלמנה אשר אני מתגורר עם הרעות להמית את בנה. יש פה תלונה של אליהו, מעניינת, הוא אומר, כאילו הוא מאשים את השם במשהו, לא ברור במה, אבל גם בכך שהוא המית את בן האלמנה. כאילו כל המצב הזה נגרם בגלל השם, שבעצם אליהו זה שגזר את הגזרה. אז זה קשור גם להמשך, לא נעסוק בזה עכשיו, שאליהו חושב שהקדוש ברוך הוא גרם איכשהו לעם ישראל לחטוא את כל החטאים האלה, ולכן גם יש בצורת. אבל בכל מקרה הוא מבין שהשם פה מעביר אותו איזה מסע, והוא מאשים את השם במסע הזה, כאילו הבאת אותי לאלמנה הזאת, עכשיו אתה גם הורג את הבן שלה, את זה אני כבר לא מוכן. ולכן הוא מחיה את הילד, והתמודד על הילד 3 פעמים, כלומר גוהר עליו. ויקרא אל אדוני ויאמר אדוני אלוהי תשוב נא נפש הילד הזה על קרבו. וישמע אדוני בקול אליהו ותשוב נפש הילד על קרבו ויחי. כלומר אליהו מחיה בנס את הילד הזה. ויקח אליהו את הילד וירדהו מן העלייה הביתה ויתנהו לאמו. ויאמר אליהו ראי חי בנך. תראי הבן שלך חי. תאמר האישה אל אליהו אתה זה ידעתי כי איש אלוהים אתה ודבר אדוני בפיך אמת. כלומר עד עכשיו מעניין האישה הזאת אומרת אני לפי מה שהיא אומרת, עכשיו אני מאמין שאתה איש אלוהים. כלומר, עד עכשיו לא האמנתי, שזה מוזר. למה את חושבת שעד עכשיו הוא לא היה איש האלוהים? אפשר להסביר שאליהו עד עכשיו נגלה אליה במידת הדין. זה אותו אחד שגזר על לא להוריד גשם, והוא היה מפורסם כזה שעשה את זה. אז היא אומרת, מה, איש האלוהים לא יכול להיות כזה שהוא רק מידת הדין? איפה הרחמים שלו? איפה החסד שלו? נכון, הוא החיה אותי כי הוא גם היה צריך לחיות, אבל הוא שייך למידת הדין. עכשיו, שהוא החיה את בן האלמנה והיא ראתה את החסד הגדול שהוא עשה איתה, אז היא מאמינה שהוא איש האלוהים. המדרש מספר שהפרק הזה גם הוביל אותנו לפרק הבא, כי בפרק הבא השם יגיד לאליהו, מספיק, אני רוצה להוריד גשם. מה הקשר לפרק הזה? מספרים חז"ל, שאליהו היה צריך את המפתח להשם, לקדוש ברוך הוא יש 3 מפתחות. מפתח תחיית המתים, מפתח על הפרנסה, ומפתח, כאילו של הורדת גשמים, והמפתח של הלידה, אם אני לא טועה. אז, והוא אף פעם לא מחזיק את 3 המפתחות, שלושת המפתחות תמיד יהיו אצלו, מקסימום הוא ייתן אחד, הוא לא ייתן 2. אז אליהו אומר, אני צריך להחיות את בן האלמנה, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אין לי בעיה, אתה רוצה את מפתח תחיית המתים? תחזיר לי את המפתח של הגשמים. ואז אליהו כביכול מחזיר לו את המפתח של הגשמים, ומביא לו את המפתח של תחיית המתים. כלומר, זה מדרש, מן הסתם זה לא בדיוק היה ככה, אבל המשמעות העמוקה אומרת, אליהו צברת יותר מדי כוח אצלך, כלומר אתה מחליט על יותר מדי דברים, לגבי הגשם אני לא מוכן. אני לא מסכים איתך על המהלך הזה של הגשם, ולכן אתה חייב להחזיר את הגשם ואני אתן לך את בן האלמנה. אז כמו שאתם תראו בשיתוף, יש לכם 2 קבצי שאלות, שאלות של רב ברירה, כלומר של אמריקאי, ושאלות פתוחות. תענו על שניהם, ושיהיה, ממש מי שקורא את פשט הפרק יכול לענות על הכל. יש גם את המצגת שתשלח, גם את הפרק עצמו שתסתכלו בו, וגם הסרטון הזה, מקווה שיעזור לכם. אז בהצלחה רבה.